מה המצב, בני אנוש? קק דילה, שתות החוצ'ייץ', הולכים על 2, הולכים על 3, הולכים על 4, הולכים על 5, הולכים על 6, הולכים על 7, הולכים על 8, אולי אתם הרבה רגליים. אם אתם הרבה רגליים, אתם אולי הם הרבה נעליים. כמו שאתם בקטע של סנדלים, אתם מרבה סנדלים. שנאמר, אולי צד ימין נעליים, צד שמאל סנדלים, ואולי להפך, מרבה רגליים הולכים על 8. הולכים על 8 זה אומר שיש לכם 4 רגליים בכל צד. מה נסגר? אני אומר לעצמי. איך קושרים את הסרוכים לכל כך הרבה נעליים? אולי בלי זה עדיף ללכת עם סנדלים או עם ג'בוטים. מה זה ג'בוטים, אתם יודעים? ג'בוטים זה הנעליים האלה שיש באילת. קוראים לזה פליפ פלאפ, אני חושב היום. זה הולך טוב אולי מדינות עולם שלישי, שם החם, שם צריך את זה. זה לא יכול לקרות, נגיד, באירופה, שם הקר, לא צריך את זה. כי באירופה צריך נעליים, ובאפריקה צריך סדלים. אז יכול להיות שמרבה רגליים באפריקה הולכים...